לאחר מכן, לאחר שנגמור את הכל, אנחנו ניגש למקום המקורי שבו היה בית החולים השדה ואיפה שהייתה האנדרטה הראשונה, ושם גם נרחיב על מה היה פה ואיך הדברים התנהלו פה בדיוק לפני 50 שנה בדיוק באותן שעות. זהו, סך הכל כיף לראות פה המון אנשים מהיישוב ומעבר לו. עוד דבר, שימו לב, הפסל הזה שהדלקנו בו נר זיכרון זה רסיסים שאספנו פה, עלינו פה לרמה בפברואר 74 היינו פה, הכל עוד היה עם מלא תחבושות ואינפוזיות וממש היה פה שדה קרב, וכל הרסיסים של הפגזים, הכל, אספנו את זה באזור איפה שהאנדרטה שהוא טיפה יותר קרוב לכביש, ושכן שלנו, חבר טוב, חבר משפחה שהוא יום השגב, שהוא פסל, בנה את הפסל הזה מהרסיסים שהיו פה ושאנחנו אספנו. השקעתי את הזמן שלנו. אז בבקשה לקום כי אנחנו... יתגדל ויתקדש מרבה, ועל מה דיברה חירותה, וימליך מלכותה, ויצמח פורקנה, ויקרב משיחה. ויכול ובמחול, וחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. אמן, יהיה שם הרבם. שמי הרבם מבורך לעולם, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי דקדושה בריך הוא. מכל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה דבאמירן ועל מה ואמרו אמן. יש למה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. זכור עם ישראל, בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות, וחטיבות הלוחמים, מערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל. וכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה, בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבן על זיו העלומים, וחמדת הגבורה, וקדושת הרצון ומסירות הנפש של המסכים והערכה כבדה. יהיו חיילי מערכות ישראל, התורה ניצחון, חתומים ללב ישראל לדור ודור. אמא, תקומה. ככה. ככה. ראשית, תודה לכולכם שבאתם ואתם איתנו, משפחה יקרה, חברים,
אהובים, כולכם יחד. אני אדבר קצר. מנו ואני היינו חברים 3 שנים. 3 שנים, מתוכם 2/3 זה היה בתקופת הצבא שלנו. אני בנחל, מנו קודם היה באמציה, אחר כך עבר לחיל הקשר. 3 שנים. 8 שנים ו4 חודשים היינו נשואים, גרנו בגדרה, נולדו ניר, יעל ועוז, אז יש לנו 3, 8 ו4 חודשים, ואחרי כן יש לנו 50 שנה של געגוע. ופה אנחנו עומדים. וזה כפי נראה, לא כפי נראה, בטוח, ילווה אותנו עד יומנו האחרון. כשאני באה ליישוב הזה, שקוראים לו אליעד, כמובן, אליעד על שם אלי כהן, אדוני ייקום דמו, ששתי הבנות שלו יחד איתנו עכשיו באנדרטה. כשאני נכנסת למושב, אז יש לי הרגשה של קדושה והתרגשות רבה. מדוע? פה, במקום הזה, מנו ראה בפעם האחרונה. הוא ראה בפעם האחרונה בחייו את אור ארץ ישראל. אני אסיים, תודה. שמרו על הארץ שלנו, שמרו על הבית שלנו. אין לנו ארץ אחרת. אני בדרך כלל אוהב לדבר, יודע לדבר, וניסיתי לחשוב מה אני אומר על כבר
שבועיים אני בבלוק שלא מסוגל, אז מה שאני אעשה, אני פשוט מאוד יקריא את מה שאני כתבתי בחוברת, מה שנקרא גרסה שנייה, גרסה מחודשת אחרי 50 שנה. החוברת ב-74, הוצאנו חוברת לזכר אבא, אחרי ערב שעשינו בגדרה, והשנה, ל-50 שנה, פשוט מאוד, אין נתקים כמובן דיגיטליים, סרקנו את החוברת הישנה, והוספנו דפים עדכניים של עוז היה בן שנה, אפילו לדובב אותו אי אפשר היה, וכל מי שלא כתב או כתב או שכתב, אז יש פה את החוברת, אחר כך אנחנו כמובן נחלק לכם אותה ותוכלו לראות את זה. 50 שנה עברו מהרגע שיצאתם 50 שנה עברו מהרגע שיצאת מהדלת בבית שלנו בגדרה ולא חזרת. 50 שנה עברו מאז שהשארת לי צבא מבלי להתכוון. חמישים שנה עברו מהרגע שיצאת מהדלת בבית שלנו בגדרה ולא חזרת. 50 שנה עברו מאז שהשארת לי צוואה מבלי להתכוון, ורק בשנים האחרונות אני עושה מאמצים גדולים להשתחרר ממנה. 50 שנה עברו מאותו ערב סוכות שהמונית נעצרה לידי, נפתחה הדלת, ונציג של קצין העיר שאל אותי איפה גר עמנואל כהן. 50 שנה של חוסר תמידי, אבל לאחרונה הוא עולה ומציף את המחשבות והרגשות. מגיע משום מקום, בלי הסבר. אומרים שהזמן מכה את הכאב, אבל הדבר הפוך. אומרים שהזמן מכה את הכאב, אבל הדבר הפוך. ככל שעובר הזמן, הכאב נהיה חזק ומשמעותי יותר. החוסר שלך, אבא, כל כך גדול. מצד אחד, אתה מפסיד מכך שאתה לא נהנה ממה שהשארת אחריך. בית לתפארת, ילדים, נכדים, מורשת. מצד שני, האובדן שלנו נהיה משמעותי ככל שהזמן עובר והמעגלים מתרחבים, ואנו בונים עוד קומות בבניין שאתה היסודות שלו. כאשר אדם עוזב אותנו, הדבר המשמעותי ביותר בלכתו זה מה שהוא משאיר אחריו. הוא יכול לחיות פרק זמן קצר, אבל להשאיר כל כך הרבה. אבא שלי היה כזה. חשבתי שנצא באחת, נראה לי נצא בשתיים. אין הרבה ילדים בני 12 שעמדו על הר ציון ונשבעו לשחרר את ירושלים כאשר הם צופים לעיר העתיקה. אבא שלי היה כזה. אין הרבה ילדים בני 13 שיוצאים בבוקר מהבית עם סוודר חדש וחוזרים בצהריים הביתה רק עם חולצה, כי נתנו את הסוודר לילד שאין לו. אבא שלי היה כזה. אין הרבה נערים בני 14 שמבקשים מאמא שתכין עוד סנדוויץ' לארוחות 10 כלתת לילדים שאין להם. אבא שלי היה כזה. אין הרבה בחורים צעירים שמתאהבים ומעניקים לבת זוג שלהם כל כך הרבה. אהבה חסרת גבולות, כבוד מלכים וחברות אמת. אבא שלי היה כזה, ואתם יכולים לשאול את סבתא חנה, היא גם סיפרה לכם. אין הרבה בעלי משפחה שנוסעים באוטובוס כל יום מגדרה לתל אביב, ושחוזרים ללימודים, וחזרה מהלימודים באוניברסיטה כאשר הם לומדים למבחנים, והכנת שיעורי הבית הוא עושה תחת פנס האחורי של האוטובוס. אבא שלי היה כזה. אין הרבה בחורים שמסיימים טיול בשבילי הארץ, אין הרבה בחורים שמסיימים טיול בשבילי הארץ, אוספים לבד את ההשפעה שמשאירים אחריו חבריו, ומטיילים אחרים. אבא שלי היה כזה, לא משאירים ארץ מלוכלכת. אין הרבה עצמאים שמובילים שינוי חינוכי, חברתי,
ורץ לבחירות בעיר מגוריו, כי החינוך והערכים לדורות הבאים זה הדבר החשוב ביותר. אבא שלי היה כזה. יש הרבה, וטוב שכך, שהולכים לתנועות נוער, אז וגם היום. אבא שלי גם היה כזה. הוא היה חניך תנועת בית"ר ברחובות, ומשם המשיך לגרעין אספרסו לאמציה. אין הרבה בחורים צעירים שירוצו קדימה שהפגזים נופלים לידם והתנדבו לכל משימה, גם אם לא ישנו 4 ימים. אבא שלי היה כזה. אז פלא שהחותם שהשארת לנו כאן ב-29 שנותיך כל כך משמעותי וערכי, אז לא. הפלא הזה כאן מושרש בכל ממשיכי דרכך. כמו שאמא אמרה, אם לומר זה המקום הקדוש ביותר על פני כדור הארץ, ואם בתקופה האחרונה אנחנו במחלוקות לימין ומשמאל ולא משנה מה, אבל כשאני עומד פה היום אני חושב שהתחושה זה שהקורבן לא היה לשווא. הגולן פורח, היישוב הזה גדל, אני זוכר שהוא היה עם בתים ישנים. הארץ שלנו היא ארץ מדהימה, אנחנו רק צריכים לכבד אחד את השני, לאהוב אחד את השני, ולא משנה מה הדעות, כי אין לנו ארץ אחרת, אין לנו משהו אחר. תודה רבה שעוד פעם, תודה רבה שבאתם. טוב, יעל לקחה מהחוברת הישנה קטע שסבתא שלנו, סבתא רות כתבה, אמא של אבא, לזכרו בחוברת, והיא תמצתה את זה, לקחה את הדברים העיקריים והיא תקריא את זה. הוא היה כל עולמי. כשמנו נולד היה צרכן ורעשן גדול. על כך הזהירו אותי האחיות בבית החולים, אך כשהבאנו אותו הביתה, התברר שהוא שקט ונוח. גם כשגדל, מעולם לא היה מציק לילדים או רב עמהם. להפך, תמיד היה מגן על חלשים ומוכים. כשנפצע, הייתי בטוחה שהוא יחלים ויחיה. אמרתי לחנה, גופו חם, וככה כמה ימים ויהיה בסדר. חנה ידעה את האמת והסתירה ממני. לא האמנתי באותו רגע שהמצב כה חמור. לא העליתי על דעתי. שעלול לקרות לו דבר כזה, אף פעם לא. עכשיו הבית ריק, הוא כל כך חסר לי. מה לא היה כל עולמי? תסלחו לי שאני אעשה בלי מיקרופון, בסדר? תביא את הקצת. נראה לי שעם הקול שלי אפשר... זה בעיה להיות שלישי. ניר, פעם הבאה אנחנו נתאם מראש את הדברים, כי אתה קצת פלפלת לי. אחים, אז אני סולח. אז אני אעשה את זה קצר, כאילו שקשה לי לדבר קצר. אז דבר ראשון, תודה רבה באמת לכל מי שהגיע. זה לא מובן, ערב חג. והגיעו באמת מכל הארץ. אז תודה לכם שאתם איתנו פה היום, ביום הזה, ביום המיוחד הזה. והשנה במשפחה החלטנו לעשות את הטקס קצת שונה מהמסורת של 50 שנה האחרונות. הדבר השני, אתם יודעים, משפחה אתם אומרים שלא בוחרים. ובשבועות האחרונים אני גיליתי שיש לנו משפחה הרבה יותר רחבה. והשיחה הראשונה, אני חושב השיחה הראשונה הייתה עם גלי, ואחרי זה השיחות המשיכו פה לעוד מספר אנשים במושב. זה היה מדהים לגלות עד כמה, באמת, האירוע הפרטי שלנו הוא לא אירוע פרטי, אלא יש פה חיבוק הרבה יותר גדול, ועד כמה בעצם האנדרטה הזאת כנראה נמצאת במושב הנכון. גם במושב על שם אלי כהן, שזה כבוד גדול, וגם עם אנשים כאלה יקרים,
שבאמת בשבועות האחרונים גיליתי שיש לנו משפחה נוספת. ואני חושב שבשם כל המשפחה אני אומר, המחויבות היא דו צדדית, גם שלנו אליכם וכל מה שתרצו אנחנו פה בשבילכם. והדבר האחרון שאני רוצה להגיד זה בהמשך למה שניר אמר. כאילו שאנחנו מסתכלים על השמות, אף אחד פה מאיתנו לא יודע מי חילוני, מי דתי, חרדי, מי מסורתי, אשכנזי, ספרדי, ואם הצביעו לגולדה או לא לגולדה. אנחנו לא יודעים את זה. ואולי מהיום הזה אנחנו ניקח את הדבר שבעיניי הוא החשוב ביותר, ונסתכל כמו שפה אין הבדל ביניהם, אולי גם אנחנו קצת נמחק את ההבדלים בינינו, ונראה איך אנחנו ממשיכים קדימה. כי בחודשים האחרונים, במסגרת עיסוק אחר שלי, הרבה פעמים עולה השאלה, האם זה לא היה לשווא? אז כשאני מסתכל על אנשי המושב העיקרים של באמת, אתם שומרים לנו, כמו ניר אמר, על המקום הקדוש הזה, שבמבחינתנו זה המקום הקדוש, וכשאני מסתכל מסביב ורואה, אז יש עתיד, יש סיכוי. ובקשה האחרונה, אני משתדל כשאני מגיע לפה עם טיולים שנתיים, התלמידים שלי, לברוח מהטיול הגדול עם הכיתת חינוך ולהגיע לפה, וזו פעם ראשונה שהם שומעים את הסיפור שלי. ובדרך כלל זה בסוף י"ב ממש, לקראת הסוף. אבל תטיילו ברמת הגולן, תגיעו. נכון, דם של אנשים יקרים נשפך, כולל הדם של אבא. אבל כשמסתובבים פה ורואים את הפריחה, את העוצמה, את היופי, את הנוף, תצאו, תחגגו, תבלו, תהנו. כי זאת אולי הצוואה הכי חשובה. ואם אנחנו מסתכלים למה הם נפלו, הם נפלו על מנת שאנחנו נוכל לעמוד פה היום, אבל לא רק זה. שנוכל לטייל עוד חודש, יהיה פה הכל ירוק. עוד בערך חודשיים, שלושה, תקנו אותי אם אני טועה, פריחה מטורפת. תהנו ממנה, ותבואו דווקא לנקודה הזאת, כמו הרבה נקודות אחרות שיש פה, בעיקר ברמת הגולן. תודה רבה לכם, על באמת, לכל מי שהגיע, ומי שרוצה להכיר את אבא מעבר למה שקצת עם הניר וילד, אז באמת החוברת, אני חושב, יכולה להסביר מי הוא ומה הוא, ועד כמה הוא חסר היום. אז תודה. מישהו דואג לי שם למעלה, אביט לי כמה כוכבים והם נופלים אחד אחד. אנו סובבים משתי דרכים שונות,
Pause. שלום לכולם, שמי ארנון, אני פה 45 שנה חבר מושב אליעד. קודם כל אני מאוד מתרגש לראות אתכם, אני חושב, 45 פעם אני עמדתי פה בטקס יום הזיכרון לחללי צה"ל, הקראנו את השמות, שם, ופעם ראשונה בשבילי לראות אתכם, לראות את האנשים מאחורי השמות, זה מאוד מרגש. לשמוע שקוראים למקום שלנו מקום קדוש, זה כמעט בוחם מזה, אנחנו מאוד אוהבים את המקום, ולראות חבורה כזאת שבעצם קשורה למקום הזה כמונו, אם לא יותר, זה משהו מיוחד. אמרתם תודה, אני חושב שמי שצריך להגיד תודה זה אנחנו, לכם. באמת, אנחנו פה בזכות אלה שנהרגו אחד לאחד, לא בתל אביב ולא, זה פה ברמת הגולן, איפה שממש היו הקרבות. אז תודה רבה לכם, ונשמור על קשר. תודה. מישהו עוד? אנחנו עד 1, אם לא אז נתחיל משחקי חברה. אני את מנו כמובן לא הכרתי בחייו, נולדתי 1.5 שנה אחרי שהוא נפל. אבל כולנו זה מעין תלקיט כזה של מפגשים. חנה כתבה לי אתמול שזה זרעים שניבטים מאדמה טובה, ומשפחת כהן הייתה אדמה טובה. כי שם למדתי פעם ראשונה על שכול. ולפני גיל 21 אני חושב שפעם ראשונה נכנסתי למשפחה שכולה כמפקד, זה היה עמנו. שמנו הביט בי את היכולת להבין אולי מעט מה זה שכול. ושם למדתי גם על נכות ועל מוגבלות. ואני די בטוח שגם את זה לקחתי את זה. איך ממשיכים בכל דרך, גם כשיש אובדן כזה קשה וגם כשיש חסר כזה קשה. אז העולם הבא זה העולם שהאדם משאיר אחריו פה. נראה לי שמנו השאיר גם אבנים יקרות מאוד בתור ילדיו, שממשיכים להשפיע על המדינה הזאת ועל חינוך ועל הארץ המבורכת שלנו. ואני יודע שהוא חלק בלתי נפרד ממה שאני הפכתי להיות. ועוד מעט 30 שנה בצה"ל, הדור הזה הותיר בנו חותם, ואני באופן אישי יודע שהמפגש חנה איתך עם הילדים, עד היום אין שיחה עם קצינים, אין מפגש עם נוער שהוא לא חלק בלתי נפרד. מה שאני הפכתי להיות ומה שאני גם מנסה להעביר הלאה. אז הזמנו פה. אנחנו אוהבים אתכם מאוד. זה נראה חייך אותו לדבר, האמת שאני ממש קשה לי אחרי הטקס המרגש הזה. שמי ליאור ארנס ואנחנו מבנימינה, אבל בעצם אני הייתי עמנו בגרעין בית"ר. בית"ר על כל המשתמע של בית"ר. תחשבו על ההדר, על הכבוד, על אהבת ארץ ישראל. היינו יחד בגרעין בית"ר, בהמציאה, בגרעין קראו אספרסו. ואני זוכרת את מנו גבוה, שקט, נעים הליכות. זהו, הקשר בינינו הוא, יש משהו, הכל מתחבר הרי, אני ישבתי עכשיו על יד השולחן והתחברו לי המון דברים, זה גר פה והוא גר פה. וחנה לאמא שלך ואבא שלי, היו שניהם מרעידה והיו בידידות רבה והיו יחד בבית"ר. זאת אומרת, המעגלים נפתחים ונסגרים, נפתחים ונסגרים.
ואחר כך ליווינו את מנו בדרכו האחרונה, והקשר עם חנה והמשפחה, אתם זוכרים את בנימינה עם כל היה באמת שנים, זה לא פתאום צנחנו ככה מלמעלה, והפגישה האחרונה שלנו הייתה לפני חודש וחצי, במקרה אצל הבת שלי, ואני מאוד גאה להיות ביום הזה, באמת, אני מאוד גאה. ואני מסתכלת על המשפחה שלכם, חנה לב, ואני בטוחה שמענו רואה אותם מלמעלה, וגאה בהם, וגאה בך, על כל 50 שנה האלה שהחזקת ככה, והצלחת לגדל ולהפריח את כולם. אז תודה רבה לכם, ולהתראות. עוד מישהו רוצה? זהו? אז בסדר, אז אנחנו... תשים לנו, זה שיר אופטימי. זה אין לי ארץ אחרת, תשים לנו. מה זה אופטימי? אין לנו. אנחנו סיימנו בזה, אין לנו... ממש? עכשיו אני מציעה שתשים את המילות, וכולם, אחד, מי שרוצה, שיגש לך. שוב אני, כך, היו לילות, זה שיר שאני מאוד אוהבת, חסר, ומי שרוצה, לכל אחד יחכה חוברת של מנו שחידשנו אותה. בבקשה, ליד השולחן. מים, יש מים. אני מזכיר, אנחנו נוסעים עכשיו למקום שבית החולים שדה היה, ולספר על מה שהיה שם. לא, זה וידאו, תתנהגו רגיל. כן, Oh
חבר'ה, בואו בבקשה, אני אספר מה היה פה. טוב, פעם האחרונה שאני משתמש במיקרופון. לא, עכשיו אתה חייב. אני חייב מיקרופון? כי האוטובוס עושה רעש, נו. אשתי לא מרשה לי להצטער עם משקפיים ולהיות... כן, לא דיברתי. זה עוד לא אמרו לי לא שומעים במקרה שלי. רק בקשה, יש לנו פה את אופיר ושושי, רחמים. אופיר? עכשיו אני מנומס, קודם היית גסרו? עכשיו אני מנומס, אני מת מפחד. קודם היית לגמרי גסרו. טבעי. למדתי ממישהי. טוב, אנחנו נספר קצת את האירוע שהיה פה, או יותר נכון, בבית החולים השדה. כמו שמקודם נאמר, אבא לא היה בגדוד הרפואה, הוא היה קשר, ובעצם אפשר להגיד שהוא נקלע לאירוע. אני התלבטתי מאוד מה להגיד, בזכות שושי, ומי שלא מכיר, שושי תרים את היד, אני זכיתי לפי דעתי 16 שנה, להצטרף לאחת היחידות מילואים המדהימות ביותר שיש לצה"ל, נקרא מחלקת היסטוריה, ואחד היתרונות הגדולים שבעצם אני נכנס לארכיונים, יכול להיכנס, לראות כל מיני דברים שחלקם נחשפים היום, נחשפים היום לציבור, וחלקם אני מאמין שיחשפו בשנים הקרובות. הייתה לי התלבטות, מה שנקרא, איך לספר, בדרך כלל מי שמכיר אותי יודע, אני לא מסתובב עם דפים כתובים, אבל לאור העובדה שאני ידעתי ששושי פה, וגם העובדה שידעתי שכנראה ייגמר לי האוויר מהר מאוד, אז אני העדפתי הפעם להדפיס. וכשאנחנו מדברים על האירוע שהיה פה בדרום רמת הגולן, אנחנו בעצם מדברים על הסיפור של אוגדה 146, וכל מי שעכשיו קופץ אומר, חכו, זה לא 146, זה בעצם אוגדה אחרת. היו פה שמות אחרים, 319, והיו כל מיני תחלופה. אז בעצם 146 זה השם האגדי של האוגדה. בשלב מסוים הוא התחלף, ואחרי לחצים בגלל ההיסטוריה, ובעיקר ההיסטוריה של מלחמת יום כיפור, זכתה לשתי שמות. חזרה לאוגדה 146, והשנייה היא בעצם האוגדה של פלא, מוסא פלא. האוגדה הזאת ידועה כבעצם האוגדה שעשתה את השינוי במלחמה מול הסורים, ובעצם היא שינתה את המאזן והתחילה את הפריצה לכיוון סוריה, ולא ניכנס פה לכל האירועים, כי אתם יודעים, כל גדוד, כל אוגדה יספרו שהם אלה שעצרו את כל הסורים, אבל ניתן מקום לכולם. והתחלתי לחפש בחומר, התחלתי לחפש, לראות בעצם מה אפשר לספר על האירוע, ולשמחתי לפני תקופה מסוימת נתקלתי בספר, ספר דרך אגב גלוי שאפשר לקנות אותו בחנויות של דוקטור אשר פורט, אלוף משנה במילואים. הוא היה מג"ד הרפואה של גדוד איזה? 281. זהו אותו גדוד שהתפרס פה, אותו גדוד רפואה. ולמען האמת, אני אומר המפקד, אבל אולי המפקד הוא קיבל רק מינוי זמני, כי המפקד הקבוע טס לחו"ל, והספיק הוא רק לתת מינוי זמני, זה אומר הוא נכנס מספר חודשים לפני המלחמה לתפקיד. גדוד הרפואה בעצם היה די גדוד תלוש, כמו חלק גדול מיחידות צה"ל, שמפקדים חדשים, בעלי תפקידים חדשים, והוא כתב ספר מרתק על הסיפור חיים שלו, לא רק על מלחמת יום כיפור, שנקרא כומתה שחורה חלוק לבן, או חלוק לבן כומתה שחורה, שושי פה מותר לתקן אותי, אני לא זוכר מה מהשניים, והוא נתן עדות על אותם 20 דקות של ההפגזה שהייתה פה, ואני רוצה להקריא לכם את העדות, כי בעיניי היא עדות מצמררת, עדות שבאמת מסבירה את גודל האירוע, ואני מקריא את זה כמו שהוא כתב בספר. הגדוד עצמו התפרס בהתחלה, בית החולים השדה התפרס בהתחלה דרומית יותר, מי שהיה באוטובוס אז ניר הראה,
את המקום, ובעצם ככל שהאוגדה התקדמה, הגדוד הרפואה עקב אחריהם, וזה היה בית חולים השדה הגדול הראשון שהתפרס ממש בחזית. בערך 4-5 קילומטר מהקו הסורי. התיאור, הוא לא מתאר את זה, אבל התיאור זה שהאוהלים היו מסומנים כבית חולים שדה, זה אומר, הסורים ידעו מה הם מפגיזים. הם ידעו שהם פוגעים בבית חולים. והעדות של הדוקטור היא כזאת. 10 באוקטובר 1973, היום שבו נהדפו הסורים לגבולם, היה יום של קרבות קשים. פרסנו את הפלוגה הכירורגית בשדה הפתוח, לא הרחק מצומת אל על, המקום היחידי שבו יכולנו לפעול בהיקף גדול. כל האוגדה נעה על ציר אפיק רמת מגשימים, כאשר כל האגף הימני מקביל לגבול הסורי, שנמצא במרחק של 4-5 קילומטר. היינו בסכנה של הפגזה ארטילרית סורית, אבל לא היה ציר חלופי. קליטת הנפגעים הייתה מאומצת. הרופאים והחובשים עבדו קשה בזמן שהנהגים המתינו להוראות. אחד מנהגי המשאית של הפלוגה עמד בקרבת מקום ושמע מוזיקה בטרנזיסטור ואת הפרסומות שהושמעה אז רבות, תן לאצבעות ללכת במקומך. מיד השתיקו אותו. הבחור רצה בסך הכל לברוח מן הזוועות שהתרחשו מול עיניו באמצעות האזנה למוזיקה מעולם אחר. עולם שלא הורג ולא מדמם. הפלוגה הכירורגית הייתה פריסה מלאה ועבדה בקצב מסחרר. מפקד הפלוגה, פרופסור תיאודור, הפעיל את כולם. מסוקים נחתו והמריאו כל הזמן עם הפצועים שלנו לאחר שקיבלו טיפול מציל חיים. לאחר שהצלחנו לייצב את מצבם, להחזיר נוזלים, דם, להפסיק את הכאב, להקל על הכוויות וכדומה, הם נשלחו לבתי החולים בעורף. יחד עם מפקדת הגדוד עמדנו באתר הפעילות המרכזית באותה עת. דאגנו שהפלוגה הכירורגית תקבל תוספת ציוד רפואי לפי הצורך. אמצעי פינוי קרקעיים ואוויריים. מפקד אגד התחזוקה, אלוף משנה מנחם זהבי, וסגנו, סגן אלוף אלי דורון, הגיעו למקום וסייעו לי ולסגני דוקטור לנדר בכל אשר היה נחוץ. הערה קטנה שלי, אבא היה הקשר של מנחם זהבי ושל אלי דורון, ולכן הוא לא היה אמור להיות פה. הוא היה בפעילות, כמו שניר אמר, הוא היה בפעילות לפני, וכשחזרו והיה צריך להעיר את הקשר הבא בתור שהתחלפו וירדו עם המפקדים לשטח, אבא אמר, עזבו, תנו לו להמשיך לשעון ואני אמשיך את התורנות. מסוק נוסף נחת על ידינו. הפצועים עדיין לא היו מוכנים לפינוי. שני הטייסים השאירו את הרוטור להסתובב וירדו לכמה דקות למתוח את הרגליים ולשתות תה. בשעה ששוחחתי עם מפקד האגד וסגנו, נחת פגז במרכז המתחם הרפואי. תוך שניות עוד פגז ועוד אחד. החלה הפגזה כבדה עלינו. צעקתי להתפזר ולשכב, אבל מתוך אלה נשארתי בעצמי לעמוד. חשבתי שהפגז הבא יפוצץ את המסוק ויחד איתו את כל הפלוגה הכירורגית שעבדה בתוך אוהלים. בעשן המתפזר לאיתו ראיתי את הצללית של שני הטייסים, שנראו קטנים כמו ילדים. הם רצו בצורה מטורפת, עלו על המסוק והמריאו. הפצועים הועמסו בזמן שהטייסים שתו. המסוק התרומם בין הפגזים שהמשיכו ליפול לידו. עד שהמסוק לא היה באוויר, לא האמנתי שיצליח להתחמק. רק אז יצאתי מהאלם ונשכבתי על אדמת הבזלת. מאוחר יותר נודע לי שרסיסים שברו את אחד החלונות של המסוק, אך הדבר לא מנע ממנו להגיע בשלום אל בית החולים. ההפגזה נמשכה כ-20 דקות, אך הייתה לי תחושה שארכה שעות. לידי השתטח על האדמה חייל מבועל, כולו רועד ומזיע. כשראה את דרגות הרב סרן שלי, הוא התחיל לדבר בלי סוף ולשאול שאלות. איפה חיל האוויר שלנו? יהרגו אותנו? אף אחד לא בא להציל. איך זה ייתכן? השתקתי אותו ואמרתי לו להיות בשקט כדי שיוכל לשמוע אם מישהו זקוק לעזרה. כיוון שהוא לא הפסיק להביע את חרדתו, שאלתי אותו לאיזה יחידה הוא משתייך. ההפגזה גברה. הוא שכב ונצמד לאדמה בכל כוחו, לא העז אפילו לסובב את הראש. בכל רועד ענה לי, במקרה עברתי כאן. אני שייך לחוליית הקבורה הפיקודית. אמרתי לו, לך מכאן מהר, אני לא רוצה לראות אותך לידי. הוא לא הבין את ההומור ושאל, ללכת עכשיו, באמצע ההפגזה? תחושת חוסר האונים הציפה אותי. שכבתי חשוף בהפגזה ארטילרית. כמה פגזים נפלו בקרבתנו. חשבתי לרגע, איזה חמור אני.
למה התנדבתי להמשיך לשרת בצה"ל ועוד ביחידת שדה? לפני 5 שנים נפצעתי קשה בפעולת קראמה. איבדתי יד. אז פניתי והצלתי נפגעים. האם זה לא מספיק? בשעות קשות יש רגעי חולשה. יש רגעי חולשה באמונות הצרובות בנפשך. פגז נפל סמוך לנו ופצע קשה את עמנואל כהן, הקשר של מפקד וסגן מפקד אגד תחזוקה, ששכבו בקרבת מקום. עמנואל היה רואה חשבון מרחובות, איש אהב לטייל בארץ ואדם אוהב בריות. הוא פונה בסוף ההפגזה ומת מפצעיו בבית החולים. זמן קצר לפני תחילת ההפגזה הגיע סוף סוף מסעית עם כובעי פלדה עבור הגדוד. אלי טביב, ואם השמות נשמעים לנו מוכרים כי השמות כולם מופיעים על הלוח, או רובם לפחות, החל לפרוק את המסעית כאשר פגז נפל בקרבתו והרגו. הרגשנו שזו אמירה צינית של הגורל. קיבלנו את כובעי הפלדה באיחור של דקות, בדיוק כאשר החלה ההפגזה ולא ניתן היה לגשת לקחת את כובעי הפלדה. באוהל האשפוז הפצועים התרחש מחזה אחר. בשעה שההפגזה החלה, העמיסו החובשים את אחרון הפצועים על המסוק. האוהל היה מלא וגדוש פצועים שהיו בשלבים שונים של טיפול, ואחרים שהמתינו למסוק הבא כדי להתפנות. כולם צעקו, לשכב, לשכב, להפסיק טיפולים ולשכב. אבל רוב הפצועים שכבו על אלונקות המונחות על דורגלים. חלק מן הפצועים זרקו את עצמם לקרקע, אחרים הצליחו לקום ולרדת מהאלונקות ולהיצמד לקרקע. הדבר היה קשה ומכאיב. אבל הפחד מן הפגזים היה גדול יותר. החובשים הורידו נפגעים שלא היו מסוגלים לרדת מהאלונקות בכוחות עצמם. ההפגזה גברה. נותרו 2 אנשי צוות שסירבו להישכב על הקרקע לפני שיסיימו להוריד את כל הפצועים. דוקטור דן ילון ואח חדר ניתוח יצחק דל. הם הרגישו כי אינם יכולים להציל את עצמם ולהשאיר את הפצועים על הדורגלים. כאשר עמדו לסיים את מלאכתם, צעק עליהם סגן אלוף צבי חירות, ששכב פצוע על האלונקה האחרונה. חבר'ה, תשכבו מהר, אין לכם ניסיון בהפגזות, אתם תיפגעו. כעבור שניות קטל פגז את חייהם של השניים. המלצתי ושניהם קיבלו צל"ש מן הרמטכ"ל. הודות לסגן אלוף חירות, ידעו לנו מה קרה באוהל, ואיך נהרגו דוקטור דן ילון ויצחק דל. במהומה של הפגזה ושל מלחמה, אירועים רבים נשארים עלומים לעד. דוקטור נחום נובגורודסקי היה רופא פלוגה א', בזמן שההפגזה שמע שאחד הקשרים נפגע קשה. הוא קם באמצע ההפגזה וניגש לטפל בפצוע. בגמר הטיפול צעק לעבר האמבולנס כדי שיתקרב, וכשזה לא נע, קפץ בעצמו לתוך האמבולנס וניסה להניעו, אך המנוע דמם. החובש, יהודה לוי, קפץ לתוך האמבולנס והתנדב להתניע אותו. הדוקטור נקרא שוב לטפל בנפגעים והמשיך לטפל בכולם תוך סיכון רב. יהודה לוי התניע את האמבולנס והנהג פינה את הנפגעים. יהודה המשיך לפנות פצועים לבדו. הוא לקח אותם על הגב והביאם לטיפול. כאשר שמע שחסר תרמיל רופא, טיפס על המשאית. הוריד תרמיל רופא והביא אותו. ולאחר מכן המשיך במסע אישי של פינוי נפגעים. הדוקטור ולוי קיבלו צל"ש מאלוף פיקוד. ההפגזה נמשכה, וסגן אלוף אלי דורון ששכב סמוך לנו נפגע מרסיס קטן ליד העין. ההפגזה הסתיימה. באופן פתאומי השתרר שקט מוחלט. איש לא דיבר, צעקות לא נשמעו. האנשים לא האמינו שזה הסתיים. ההלם אחז בכולם, ורק לאחר כמה דקות התחיל לרחוש. המראה היה נורא. חיילים שהגיעו פצועים וטופלו, נפצעו שוב או נהרגו. חלק מן העולים והציוד נפגעו. אוהל הפצועים נשאר שלם, כאילו כלום לא קרה. רק חורים קטנים בבד העידו שדרכם נכנסו רסיסי המוות. מצאנו גופות של חברים, חיילים בגדוד שנהרגו. אלי גואטה, שדאג להביא לנו את כובעי הפלדה. זאב לבנת, בעל חברת אמבולנסים. יוסי ורניק, שסיים את לימודי המשפטים ושירת אצלנו כחובש. פנחס פאר, חובש ואדם מיוחד. שמואל פיינשטיין, שהיה תלמיד מצטיין במדעי המדינה, והחובש המצטיין יחזקאל שבירו. יש הרואים מלחמה מצריח, ויש נשענים על עינית טלסקופ. יש שעשן קרב באפה מסריח.
מבקשים הבשת לב אחרונה דרך סטטוסקופ. נכתב על ידי מייק נטמן, שהיה חייל בגדוד בזמן ההפגזה. אני רוצה להוסיף כמה דברים. אני רוצה להוסיף כמה דברים, לא מהכתב, אלא מדברים שאני שמעתי מחברים של אבא שהיו פה ושהיינו בשנת 74, 75, היינו מגיעים לכאן למקום. דבר ראשון, בית החולים שדה היה הרבה יותר קרוב למגדל מים שנמצא על כביש 98, וזה נקרא ציר טיפה במלחמת יום כיפור. אם אני לא טועה, זה טיפה 52, זה המקום של המיקום של בית חולים השדה. כמו שעוז אמר, אבא לא היה צריך להגיע לפה. הוא החליף את בחור בשם אלברט צאנט, שהרבה שנים היה לו מאוד קשה לפגוש אותנו ולדבר איתנו. וב-2005 אנחנו נסענו אליו הביתה, וזה פשוט מאוד עשה לו הקלה, כי הוא הרגיש שהוא היה צריך להיות פה. אבל עוד פעם, זה כמו שאמרנו, בסופו של דבר אנחנו לא שולטים בדברים. הם הגיעו לפה, ברגע שהתחילה ההפגזה, הם הגיעו לפה עם פולקסווגן דאבל קבינה, בכלל לא היו כלי רכב משוריינים. ברגע שהתחילה ההפגזה הם נשכבו על הרצפה בלי כובעי פלדה, הם נשכבו בהתחלה מתחת לפולקסווגן ואמרו להם תצאו מהר, כי אם זה יתפוצץ אז זה יפגע גם בכם, אבל בסופו של דבר אולי זה היה משנה את ההיסטוריה אם הם היו נשארים שם. אבא נשכב רגל על רגל, כאילו הוא נשכב, ועם כפות הרגליים אליו שכב קשר נוסף בשם רפי כהן, גם שהיה צריך לבוא מירושלים ולא הגיע. פגז נפל כפנרי בקרבתם, כי אבא נפצע אנוש ונפגע בראש מרסיסים ובגב, ורפי נפגע בעכוז. רפי היה פצוע בינוני עד קשה, ואבא היה אנוש. שפינו אותם, זה אני יודע מרפי, שהעלו אותם על המסוק, הם אמרו, מנו ראשון ורפי שני. מנו קשה ורפי בינוני, הם עולים ראשונים על המסוק. המסוק יצא מפה, זה לא המסוקים שהיו פה שהמריאו, אלא נחתו פה אחרי זה כדי לפנות את הפצועים. בדרך לבית החולים, רפי אמר שהוא שמע שדיברו בקשר להכין חדר ניתוח לאבא, אבל מיד הרופא כפנרי שהיה שם על המסוק הודיע, תבטלו את חדר הניתוח, כי אין מה לעשות עם המקרה הזה. לשמחתנו, מה שאפשר, וזה לא היה מקובל במלחמת יום כיפור, להודיע על פציעות או על מוות של חיילים. אנחנו זכינו, אמא וסבא וסבתא שלי, ההורים של דן וחני, גם אתם הייתם, הצליחו להגיע לבית חולים רמב"ם, לראות אותו, ובשעה 1 לפנות בוקר, 1:15, משהו כזה, אבא נפטר. עוד סיפור, עוד שני דברים, סליחה שאני גוזל מכם את יש אגדה אורבנית, אולי החבר'ה פה של אליעד מכירים את הסיפור, כי אני שמעתי את זה מישראל אשד, ואחרי זה מעוד מקום, אבל זה אגדות אורבניות יכולות בהרבה מאוד מקומות, לבית חולים השדה הזה הביאו קצין ארטילריה סורי, פצוע, כשבוי, וטיפלו בו, והוא זה שטיווח את הארטילריה. עכשיו, זה נשמע מוזר, אבל הבנתי השבוע שפגשתי פה את ישראל, שהוא אמר שהוא שמע את הסיפור הזה ממישהו אחר שהוא פגש במקרה, אז יכול להיות שזה אמת, יכול להיות שלא, אבל גם זה חלק מהעניין שקצין סורי שלקח והשתמש במכשיר קשר שלנו, שטיווח את המקום הזה.
מהסיפורים שלנו, או סיפורים מ-74, זה שהסורים ראו שמסוקים עולים ויורדים, הם הבינו שיש פה איזה משהו וזה מקום ששווה להפגיז אותו. זה דבר אחד. דבר שני, סיפור שאני לא יודע אם סיפרתי אותו אי פעם, בתור סטודנט עבדתי בשדה תעופה. בשדה תעופה בזמנו היה באחה 27, והיו שם גם מסוקי אסור. ויום אני מחכה למטוס בתור סבל, בתור סטודנט, להעמיס, יושב לידי בן אדם, ואנחנו מחכים, ואז אנחנו פתאום רואים 100 מטר מאיתנו שיורד מסוק לאט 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 לנחות. אני מסתכל, כאילו אני בחיים לא ראיתי את הדבר הזה, אבל מתוך הסיפורים זה פשוט מאוד הפנט אותי, כי הבנתי זה בדיוק מה שקרה פה, שירד מסוק. ואני מסתכל על זה שלידי, וגם הוא מסתכל על המסוק, כאילו באותה תמיהה כמון. ואני אומר לו, למה אתה מסתכל על המסוק? הוא אומר לי, זה מזכיר לי מקרה שהייתי במלחמת יום כיפור, שאיך שהמסוק נחת, התחילה הפגזה מטורפת על המקום. אני אומר לו, זה היה באליד. הוא אומר לי, נכון. הוא אומר לי, איפה אתה יודע? אמרתי לו, אבא שלי נהרג שם באותה הפגזה. הוא היה פה במקום, וזה היה מדהים. איך שנינו הסתכלנו על המסוק הזה, 100 מטר מאיתנו, איך שהמסוק יורד, וזה צייר את אותה סיטואציה שהייתה פה בדיוק לפני 50 שנה. אז זה סיפורים, יש עוד כמה סיפורים. אבל יאללה, מספיק. מרחם על האנשים. זהו, אז תודה רבה. אם מישהו רוצה פה עוד משהו להגיד, או משהו שזה, תודה רבה לחיילים שנמצאים פה. תודה על הכל. עבודה לא מובנת, שוחקת, בחום, לא נעים, אבל בזכותכם אנחנו יכולים לעשות את מה שקורה פה, ותודה שהייתם נוכחים. כבוד גדול בשבילנו. אתה מנהל, מה? אתה מנהל. מה עוד רוצים מהבן אדם? אני אומרת לכולם שלום, שתהיה שנה טובה ובריאה ושמחה, שיהיה רק טוב, מגיע לנו טוב. תבקשו, זה יהיה. אמן לכל עם ישראל. ביי חבר'ה, נסיעה טובה.